שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שראינו חיתוך בייחוד בין מרחבים, הגיע הזמן להפרש. בואו נתחיל. מה יהיה ההפרש בין מרחבים ווקטורים? שוב, אני מזכירה, זה הפרש בין קבוצות, רק שהקבוצות הן מרחבים ולא סתם קבוצות. v מרחב וקטורי מעל f, u ו-w שני תתי מרחבים של v. ההפרש בין שני תתי מרחבים הוא אוסף כל הוקטורים ב-v, כך ש... זוכרים מה זה הפרש? נמצאים ב-U, אבל לא ב-W. איך כותבים את זה? בצורה רגילה. U פחות W, או כמו שאנחנו כותבים, U-W סלש שווה כל ה-V הם ב-V, כך ש-V כן נמצא ב-U, וגם V לא נמצא ב-W, כי את כל מי שב-W, בום, זרקנו. נכון, זה לא מרחב וקטורי. למה? את מי זרקנו? זרקנו את האפס, אם אני לוקחת את w, לא, סליחה, את u, ואני זורקת את w, w הוא תת מרחב, אפס יושב שם, לכן זרקנו את אפס. אין לזה סיכוי להיות מרחב וקטורי. אז אתם יודעים מה? בואו נחזיר את אפס. ייחוד האפס. שימו לב שעכשיו, u פחות w מוכל בקבוצה החדשה, כי הוספתי וקטור שלא נמצא שם. אז בעצם u פחות w לא שווה לכל ה-v ב-u וגם v לא ב-w, איחוד ה-0, אלא הוא יושב שם. זה כולם פלוס ה-0 שהוספנו אותו, ולכן קיבלנו קבוצה חדשה. אתה שואל אם עכשיו זה תת-מרחב וקטורי? בואו נבדוק דוגמה לפני זה. אני לוקחת את V כמובן להיות את המטריצות N על N, אנחנו כבר רגילים להסתכל על זה. הנוחות במטריצות זה שאפשר לדבר על זה כקבוצות עם שמות, ולכן הרבה יותר קל להדגים את זה. אני לוקחת את U להיות מטריצות משולשות עליונות מסדר N, לוקחת את W כרגיל להיות משולשות תחתונות מסדר N, ואני שואלת את עצמי, מה יהיה Z? כלומר, מה יהיה U פחות W? אחרי שהחזרנו גם את האפס, כי זרקנו אותו ואנחנו מיד מחזירים אותו. אחרי שהחזרנו אותו, האם יצא ברחב וקטורי? מה זה הקבוצה הזו שקיבלנו? זה בעצם אוסף כל המטריצות שהן משולשות עליונות, כלומר יהיו, אבל אם אנחנו זורקים את המשולשות התחתונות, זוכרים מה זה אומר, מה אנחנו באמת באמת זורקים? את החיתוך בין השניים. אבל החיתוך בין השניים זה המטריצות האלכסוניות, לכן אלה כל המשולשות עליונות, אבל בלי מטריצות אלכסוניות. האלכסוניות, זרקנו אותן. אלא החיתוך, וכבר ראינו שהפרש פירושו, לקחת ולזרוק את החיתוך. בואו נראה דוגמה. הנה A מטריצה שנמצאת ב-Z, כי היא משולשת עליונה והיא לא אלכסונית. והנה עוד אחת כזו, משולשת עליונה ולא אלכסונית, כי את האלכסוניות זרקנו. בואו נחבר, מה קיבלנו? אוי, קיבלנו מטריצה אלכסונית. לקחנו שתי משולשות של לא אלכסוניות, חיברנו וקיבלנו אלכסונית. זה אומר שהסכום זה חלק מאלה שזרקנו, ולכן לא נמצא בזה. אם כך, ההפרש עושה רושם שהוא אף פעם לא מרחב וקטורי, אבל פרט למקרים הטריוויאליים, ואת זה אנחנו נראה. ההפרש... אף פעם לא יצא מרחב וקטורי, אלא אם כן מדובר במקרים טריוויאליים. מה זה אומר מקרים טריוויאליים? אנחנו מיד ננסח את זה. אז הנה המשפט לגבי ההפרש בין מרחבים וקטוריים. יש לי וי מרחב וקטורי מעל F, ועכשיו ניקח w תת מרחב לא טריוויאלי של וי. אין צורך לקחת גם U וגם W, כי V הוא כבר מרחב, ואנחנו נעשה פשוט הפרש בין V ל-W. לא צריך להביא גם את U, זה אותו דבר. אותו רעיון. עכשיו, מה זה אומר? W תת מרחב לא טריוויאלי של V. זוכרים? W הוא לא מרחב האפס, והוא לא כל המרחב V. במקרה הזה, Z, כמו שהוגדר קודם, שזה V פחות W ייחוד האפס, הקבוצה הזו Z הוא לא מרחב וקטורי, זה לעולם לא יהיה מרחב וקטורי. כל עוד W הוא לא טריוויאלי. בואו נראה הוכחה, אבל לפני זה בואו נבין למה אסור ל-W להיות מרחב טריוויאלי. מה יקרה אם הוא 0 ומה יקרה אם הוא V? מה הבעיה בזה? בואו נבדוק. נניח ש-W זה כל V. מה יהיה Z במקרה הזה? אני לוקחת את V, אני זורקת את W, כלומר את V, ואני מחזירה את 0. מה יוצא מכל זה? מ-v, אני זורקת את w, מאחר ו-w יושב ב-v, זרקתי הכל, נשארתי בלי כלום, קבוצה ריקה. החזרנו את ה-0, מה קיבלנו? 0, מרחב ה-0. רגע, אבל מרחב ה-0 זה מרחב וקטורי ידוע, אז במקרה הזה נקבל ש-z הוא כן מרחב וקטורי. טוב, נשים את המקרה הזה בצד. בואו נראה את המקרה קיצון השני. נניח, הפעם ש-W זה מרחב האפס, מה יקרה אז? מה יהיה שווה אז Z? Z, שזה V פחות W, איחוד האפס פירושו. אני לוקחת את V, אני זורקת את W, כלומר זרקתי את האפס והחזרתי את האפס. אם לוקחים את V וזורקים את האפס ומחזירים את האפס, החזרתי את מה שזרקתי, נשארתי עם כל V. רגע, אבל V הוא מרחב וקטורי, זה נתון. אז גם עם העובדה הזו אי אפשר להתווכח. לכן שני המקרים הקיצוניים האלה עובדים. אם במקרה w זה מרחב האפס או כל המרחב, z יוצא מרחב וקטורי. כל מקרה אחר, כלומר כל מקרה שבו w תת מרחב לא טריוויאלי של v, זה לא יעבוד. לא נקבל מרחב וקטורי. בואו תחילה נראה את ההוכחה. אז עכשיו אני אניח ש-W תת מרחב לא טריוויאלי של v, כלומר הוא לא v והוא לא 0, ונבחן את z. אני אניח בשלילה ש-z יוצא מרחב וקטורי, כי אני רוצה להראות שהוא לא. אז בואו נניח שהוא כן, נקבל סתירה, וסיימנו. אז נניח שהוא מרחב וקטורי, מה המשמעות של זה? אני אסתכל על z איחוד w. זוכרים? z איחוד w. זוכרים מה אמר המשפט, מתי z איחוד w תת מרחב? כשיש החלה, z ב-w, w ב-z. זה היה משפט שהוכחנו בשיעור קודם. אז בואו נראה מה במקרה שלנו Z איחוד W. הנה Z, לקחתי את V, זרקתי את W והחזרתי את 0. אחרי זה אני מסתכלת על Z איחוד W, זרקתי את W והחזרתי את W, מה קיבלתי? את כל V. לוקחים את Z, זורקים את W, מחזירים את 0, ואז מחזירים את כל W. נו, אז לא זרקנו כלום, קיבלנו את כל V. אבל V הוא מרחב וקטורי. איחוד מרחבים ומרחב, אם ורק אם יש הכלה. אז אם Z יהיה מרחב וקטורי, Z איחוד W ו-V גם הוא מרחב וקטורי, לכן חייבת להיות הכלה. לפי המשפט, נתקיים. Z מוכל ב-W או W מוכל ב-Z. רגע, זה הרי לא הגיוני. בדרך שבה הגדרנו את Z, זרקנו את W, אז לא יכול להיות ש-Z יושב ב-W או ש-W יושב ב-Z, כי זה בדיוק ההפרש. ולכן, קיבלנו סתירה למשפט שהוכחנו בשיעור קודם. אם Z היה מרחב, Z איחוד W היה איחוד מרחבים, איחוד מרחבים יצא מרחב, חייבת להיות החלה. שימו לב, Z איחוד W הובי. זד איחוד W באמת יצא מרחב, אבל זה, בגלל שאין הכלה זה אומר שמה שעשינו זה לא איחוד בין תתי מרחבים. כאילו היה איחוד בין תתי מרחבים, חייבת להיות הכלה. לכן האיחוד שלנו הוא לא בין תתי מרחבים. אבל רגע, W הוא תת מרחב, אז אין לנו ברירה. נשאר ש-Z חייב להיות ההוא שהוא לא תת מרחב. כדי שלא נוכל להגיד שיש לנו איחוד בין תתי מרחבים. ולכן ההפרש לא יוצא תת מרחב. זהו, סיימנו את ההוכחה. בואו עכשיו נראה דוגמה. נבחר v להיות r2. ובואו ניקח את w להיות תת המרחב הבא. w שווה לכל ה-a0, כך ש-a שייך ל-r. עכשיו, נסתכל מהו Z. Aha. אני מזכירה קודם, לפני שנראה את התשובה. כל ה-V, כל R2, ללא W, והחזרנו את 0. מה נשאר לנו? מי זה Z? כדולמדה אומר שנשארנו עם 0, B. היה לנו AB. זרקנו את A, 0, נשארנו עם 0, B. זה לא ממש נכון. בואו נבחן את זה. הנה v, v זה r2, כל המישור. a0 פירושו הציר הזה, מה שנקרא ציר ה-x. הציר אצלנו נקרא ציר a. אם אני לוקחת את המישור ואני זורקת את ציר a, אני נשארת עם 0 b? אני נשארת עם ציר ה-b? ממש לא. הנה, זה מה שנשאר. כל האזור הזה, זרקנו את הקו A0, החזרנו את הראשית, לכן הראשית נשארה. כל מה שבתכלת, כולל ציר B, זה מה שנשאר, זה Z. את האיברים האלה אפשר לתאר ככה. איך אפשר לתאר את כל הקבוצה התכלת, עם ציר B וללא הקו הלבן, זה למעשה v פחות w ייחוד האפס, זרקנו את הקו, את הציר והחזרנו את הראשית, אפשר להגיד שיש לנו את כל האיברים מהצורה a b במישור, את כולם, פרט לאלה ש-B שווה אפס, ולכן זה כל האיברים b שונה מאפס, כי כל אלה שבהם b שווה אפס שנמצאים על הקו הזה, אותם זרקנו, פרט לאפס, ולכן b צריך להיות שונה מאפס. זו הדרך לתאר את מה שנשאר. אוקיי, כמובן שהקבוצה הזו לא תהיה סגורה לחיבור. למה? בואו נראה למה. אני לוקחת שני וקטורים, 1, 1, 1 מינוס 1, הנקודה 1, 1 שנמצאת פה, ו-1 מינוס 1 שנמצאת פה. הנה הם. ניקח את החיצים שמובילים לנקודות האלה. ועכשיו בואו נחבר ונראה מה קורה. כשאני מחברת, אני מקבלת 2-0. 2,0 לא שייך ל-z, כי זכרו ב-z זה a,b, כך ש-b שונה מ-0, וכאן b שווה ל-0, ולכן הנקודה הזו לא נמצאת ב-z. בואו נראה את זה בציור. איך מחברים שני וקטורים, שני חיצים? אני צריכה את החץ האדום להזיז, כשאני מזיזה זה לא משפיע רק לא לשנות כיוון ולא לשנות את האורך. אנחנו נזיז את החץ שיתחבר לסוף של 1 ואז האלכסון, זה הסכום שלהם. בואו נעשה את זה. הנה. ועכשיו חיברנו, זה הסכום. הקו הירוק, החץ הירוק, זה 2,0. הנקודה שנמצאת כאן, זה מייצג את הוקטור 2,0. רגע, זה יצא על הקו הלבן, ולכן הסכום, בום, נפל בחריץ שהיה שם, והוא לא נמצא ב-Z. אז אתם רואים שאין לנו סגירות לחיבור. כשאנחנו עושים הפרש, שזה לא מרחבים טריוויאליים, מה שנשאר לנו זה לא מרחב וקטורי. יש לנו כאן כל האזור הזה עם חתך בציר A, לא מרחב וקטורי. זהו חברים, בזה אנחנו מסיימים. בשיעור הבא נשאר לנו לדון בסכום. תודה רבה לכם.